בסוף הפרשה. לו הסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. אחי יוסף ככה אמרו. ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו, לו הסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. אז מה הם עשו? ויצוו אל יוסף לאמור. אביך ציווה לפני מותו לאמור. כה תאמרו ליוסף, אנא, שענה פשע אחיך וחטאתם, כי רעה גמלוך, ועתה שענה לפשע עבדי אלוהי אביך. והלכו גם אחיו ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים. הגמרא ביומה לומדת מכאן הרבה הלכות, איך מבקשים סליחה. הגמרא אומרת, למשל, דוגמה אחת שכדאי שכל אחד ישים אליה לב, שאדם שפגע בחברו צריך לבקש ממנו סליחה. קודם כל לא צריך להתבייש לבקש סליחה. היום לפעמים יש אנשים שיש להם אגו כל כך נפוח, ככה מה אני, אפילו שהוא יודע שהוא לא צודק, אני אבקש סליחה? אני אבקש סליחה ממנו? ומה הם עושים? הם עוטפים את זה, אין אדם רואה חובה לעצמו, ועוטפים את זה בכל מיני תירוצים שאני כן צודק. כן. ואם אתה הולך ושואל מישהו אובייקטיבי ויגיד לך לך תבקש סליחה, אז תלך תבקש סליחה. עכשיו, הגמרא אומרת שצריך לבקש שלוש פעמים. אנא, פעם אחת. סנה. ואחר כך ועתה סנה. שלוש פעמים צריך לבקש סליחה. והגמרא שואלת על זה שאלה. הגמרא מספרת סיפור. היה ריב בין רבי חנינה לבין רב. מה היה? רבי יהודה הנשיא היה ראש הישיבה, היה נשיא וראש הישיבה היה נותן שיעור. פעם אחת הזמינו את רב, רבי אבא, רב, גדול האמוראים, היה ראשון האמוראים ובסוף התנאים. הזמינו אותו למסור שיעור בישיבה של רבי יהודה הנשיא. הוא התחיל את השיעור, פתאום באמצע השיעור נכנס רבי שמעון, בנו של רבי יהודה הנשיא. אז הוא אמר, טוב, כל כך אורח חשוב, בנו של מרן. אז הוא אמר, לכבודו אני אחזור על השיעור. חזר מההתחלה על השיעור. נו, עובר עוד כמה דקות, אחרי שהוא גמר לחזור, נכנס רבי שמעון בר כפרה. אז הוא אמר, זה גם תנה חשוב. הוא אומר, לכבודו אני אחזור עוד הפעם על השיעור. חזר עוד הפעם. גמר לחזור, נכנס רבי חנינה. עכשיו רבי חנינה היה רבו של רב. אז רב התעצבן, אמר ריבונו שלנו, כבר שלוש פעמים חזרתי על השיעור. די, אני לא חוזר עוד הפעם. המשיך את השיעור. רבי חנינה נפגע. בשביל הוא חזרת, בשביל הוא חזר. אני? רק לי, בשבילי אתה לא מסכים לחזור? נפגע. ואז מה קרה? רב חיכה לערב יום כיפור. שעת, סליחה, מחילה. הלך אל רבי חנינה, והתחיל להתחנן שיסלח לו. לא רוצה לסלוח לו. לא, אין מה לעשות. כל שנה, אומרת הגמרא, בערב יום כיפור, היה הולך אליו, ומבקש ממנו סליחה, 13 שנים. ורבי חנינה, לא מוכן לסלוח. מה עשה רב? אין לו ברירה, הוא לא מסוכסך עם הרב שלו, לא ישייך להסתכסך עם הרב. אי אפשר להסתכסך עם המורה שלך, אמר הדעתרה שלך, שמחנך אותך, לא מסתכסכים עם הרב. אז מה עשה רב? עזב את העיר בגלל זה. הלך לעיר אחרת, ברגע שהוא הגיע לעיר השנייה, הוא חיפשו שם רב גדול, מינו אותו מיד לרב, הוא הפך להיות רב גדול ומפורסם. כך מספר את הגמרא. אז הגמרא אומרת, אתה אומר שצריך לבקש שלוש פעמים, הנה רב ביקש 13 פעמים. אז משיבה הגמרא שתי מילים, רב שנה, רב שנה. יש כאן מחלוקת ראשונים, מה פירוש רב שנה?
רש"י מסביר, רב, אותו רב, רבי אבא, שני, למה הוא היה מחמיר על עצמו. הוא החמיר יותר משלוש פעמים. לפי רש"י, יוצא שאם אתה רוצה, זה לא אסור לבקש יותר משלוש פעמים, אדרבה ואדרבה, זה חומרה טובה, תבקש 20 פעם אפילו, והראיה, מרב, הוא מחמיר על עצמו, מותר להחמיר על עצמו. יש מפרשים פירוש אחר, רב שענה, רבו. אם זה הרב שלך, יותר משלוש פעמים. אם זה לא הרב שלך, שלוש פעמים אתה יצאת ידי חובה, אתה לא חייב יותר. אבל אם זה הרב שלך, אתה חייב יותר משלוש, ככה נפסק להלכה, כמו שני התירוצים. אם זה הרב שלך, אתה מחויב יותר משלוש פעמים, אם זה לא הרב שלך, אתה אמנם לא מחויב, אבל זה כדאי, ככה נפסק להלכה. אבל הגמרא שואלת על רבי חנינה, רבי חנינה, בסדר, יופי, רב, בסדר, ביקש. אבל למה רבי חנינה, מה זה צריך להיות? בסך הכל, מה הוא עשה? שהוא לא חזר על השיעור? 13 שנים אתה לא סולח לו? אז אומרת הגמרא, לא, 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 חס ושלום. רבי חנינה סלח לו, בוודאי שהוא סלח לו. אלא מה? רבי חנינה ראה חלום. הוא הבין מה זה חלומות, לא כמו שאנחנו לא מבינים כלום. הוא הבין מה זה. מה הוא ראה בחלום? שלוקחים את רב לכיכר העיר ותולים אותו על העץ. עכשיו זה חלום טוב או חלום רע? חלום טוב מאוד. אומרת הגמרא, למה? אם רואים שתולים אותו, סימן שהוא עולה לגדולה, הוא עולה למעלה, עולה לגדולה. כן? תארו לכם מישהו חלם, פתאום הוא רואה, בכיכר העיר בדמשק, לוקחים אותו ותולים אותו. לא, טוב מאוד שיעשה מסיבה על החלום הזה. למה? זה סימן טוב. הוא יהיה ראש, הוא יהיה חזק. אז לרב זה חלום מצוין, אבל רבי חנינה בעצמו, בשבילו זה חלום רע מאוד. למה? רבי חנינה היה ראש הישיבה. אם אין תפקיד לשניים, אין, אי אפשר. היום עושים בכל ישיבה, שניים, שלושה ראשי ישיבות, ויש מזה בלגן. פה, לא, רק רבי חנינה, אף אחד לא חושב אפילו לשים עוד ראש ישיבה. אז איך רב יהיה ראש ישיבה? הוא צריך למות. הוא ימות, ורב יהיה במקומו. אז רבי חנינה חשב לעצמו, למה אני אמות? שהוא ילך יהיה ראש ישיבה במקום אחר, למה על חשבוני? למה יהרוג אותי? אז לכן הוא עשה לו פרצוף חמוץ, הראה לו כאילו הוא כועס עליו, ואז רב, באמת, מה קרה? רב הלך למקום אחר, ואז החלום מתקיים, שרב עלה לגדולה. כך אומרת הגמרא. כן, אז אתם רואים, מפה אנחנו למדים, יש כאן הלכות מיוחדות, איך מבקשים סליחה. דרך אגב, אנחנו רואים פה, הפסוק מתחיל כה תאמרו ליוסף, אחר כך וילכו גם אחיו. יש לומדים מכאן שבהתחלה אל תלך בעצמך, תשלח שליח. עכשיו זה באמת תלוי בכל מקרה לגופו. יש מקרה שאתה יודע שאתה צריך לשלוח שליח ותשים לב טוב טוב מי אתה שולח. כי אם השליח לפעמים הוא יכול להוסיף שמן על המדורה ולקלקל את זה, אם הוא לא פיקח יבוא יתחיל לצעוק עליו ותחיל לך תדע מה הוא יעשה. אתה צריך למצוא שליח, נבון, חכם, שידע איך לדבר איתו, ואז הוא ירקח אותו והתחיל להגיד לו, מותר גם לשקר בדברים כאלו. להגיד לו, אפילו שהוא אומר לו, תשמע, אני מוכן לבקש סניחה, אבל תחילק, לא, מי יודע מה. השליח הוא ילך ויגיד לו, תשמע, הוא יושב ובוכה, הוא לא ישן בלילה, והוא כואב לו ככה, תשקר אפילו, אפילו זה לא נכון, תשקר, ככה היה עושה אהרון הכהן. ככה, ככה לפי דברי חז"ל, זה היה אהרון הכהן, הולך לשני הצדדים, כל אחד אומר לו, תשמע, הוא מתחרט, הוא אוהב אותך, הוא ככה, מותר, מפני דרכי שלום, מותר לשנות. אז כל שזה, זה נקרא דרכי שלום. מי שאוהב שלום ורודף שלום בין אדם לחברו, זה מאוד מאוד חשוב לעשות את זה, להיות שליח לדבר מצווה, אין לך מצווה גדולה מזו, זה העבודה של אהרון הכהן. אבל בכל אופן אנחנו למדים מזה, בכל מה שהגמרא מדברת, ועל יוסף, תראו מה התשובה של יוסף. פעם כבר דיברתי פה על כל הנושא הזה, איך מגלה לנו פה מידות נפלאות שהיה ליוסף, שהוא אחר כך הוא בוכה, ואחר כך הוא אומר להם, אל תיראו, אנוכי אכלכל אתכם ואת טפיכם, וינחם אותם וידבר על ליבם. הוא אומר להם גם, ואתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה, מדרגה גבוהה מאוד. הלוואי שנגיע לזה. אבל העיקר הוא באמת להיות מתלמידיו של אהרון
אוהב שלום ורודף שלום, ובעזרת השם נזכה להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, אמן כן יהי רצון.